שלום לכולם, אז היום קצת משחקים עם RF ואלקטרוניקה. אז אתם יכולים לראות פה בצד שמאל, זה סונוף RF Bridge. הוא יודע לקבל ולשלוח פקודות ב-RF ולהעביר אותם ל-Wi-Fi. פה יש סתם מתג מדבקה פשוט, משהו ממש פשוט שיודע לשלוח פקודות ב-RF. מה שעשינו היום זה בעצם צרבנו קושחה חדשה על הסונוף, החלפנו אותו לתסמוטה, ואחר כך החלפנו גם את הקושחה של הערף שלו למשהו שנקרא פורטיץ'. זהו, מה שאתם רואים פה במסך זה הקונסול של תסמוטה, של הסונוף, וה-MQTT Explorer. ומה שעכשיו אנחנו אמורים לראות זה שברגע שאני לוחץ פה על אחד הכפתורים, אנחנו אמורים לקבל הודעה גם בצד שמאל וגם בצד ימין. ונראה פה איזשהו אור נדלק, אז בואו נלחץ על איזשהו כפתור. ראיתם את האור הכתום, והודעה שקיבלנו פה בצד שמאל, אתם יכולים לראות את הזמן, וגם פה הזמן התעדכן, קיבלנו גם ל-MQTT. וזהו, מפה אפשר לעשות מה שרוצים עכשיו עם הדבר הזה. עכשיו יש לנו בעצם מפסק שעולה בערך 5 שקלים, אפשר עכשיו להתקין אותו איפה שרוצים. הטווח של זה, בדקתי, מכסה מהקומה העליונה של הבית עד לקומה התחתונה. אז עכשיו אני יכול לשים מפסקים כאלה כמה שאני רוצה ולשלוט במה שבא לי. שתהיה שבת שלום.